המשטרה של העם, היא המשטרה של הציבור. היא לא המשטרה של אף אחד, לא של אף בן אדם ולא של הממשלה. אתה צמחת בפיקוד של המשטרה, כלוחם, במפקד, וקראו לך לדגל להיות מפכ"ל המשטרה. התפקיד הזה, הכפוי טובה הזה, שם אותך ברגעים ההיסטוריים האלה כשומר הסף אולי מהחשובים, אם לא החשוב ביותר. תחת ניסיון, לצערי הרב, לעשות השתלטות פוליטית על המשטרה, ואתה עומד שם בפרץ. אתה עומד שם בפרץ, וזה לא קל, מה? זה הדבר האחרון שרצית, אני בטוח בזה, באופי שלך, באישיות, אף אחד, אף מפכ"ל, בטח לא אתה, ואנחנו מחזקים אותך. כמו שאנחנו מחזקים את היועצת המשפטית לממשלה בעמידה איתנה לשמור על מערכות אכיפת החוק עצמאיות. משטרת ישראל אינה פוליטית. היא לא הייתה, ואני מתחייב בפניכם כאן היום שאמשיך לעמוד כחומה בצורה בכל הניסיונות להכניס שיקולים כאלו למשטרת ישראל, וזאת מתוך אמונה, ובאמת אמונה שלמה, שאם נתאפס אחרת, אבדה זכות קיומנו.